נלך לבית שלה, והלל בא אליי. ועכשיו אנחנו פה בדרך. ומשם היה לנו רצח, ובגלל זה אנחנו עושות לכם סרטון. תראי להם רגע את הפיטבול. יש לה פיטבול. את מה? פיטבול שלי. היה לה פיטבול והוא נפטר. מה לא? אין לנו זמן. והם מרסו אותו. לא יודעת, הם מסרו אותו למישהו, לא זוכרת איך קוראים לו. והנה הפיטבול. זה לא נראה כמו פיטבול, אבל זה פיטבול. כן, והנה תמונה שנייה שלו יותר קרוב. טוב, אז אנחנו נדבר איתכם עוד מעט, ונעשה לכם סרטון שלי. מתי שהיא תראה את זה? את זוכרת שהם נפל שהם? ביי. יאללה, תשאלנו פה נפל. כן. קורה בצורה. כי זה, וואי, זה היה באמת קורע. יאללה, ביי אוש.